אמש התקיים מפנינג חגיגי בקריית אונו לרגל התקדמות נוספת בפרויקט לוי אשכול צפון שיצא לדרך לפני כשנה. אז, בשל הקורונה, לא ניתן היה לקיים את האירוע בהשתתפו דיירי הפרויקט והוא שודר מרחוק. הפעם זכו התושבים להשתתף באירוע ולהיפגש פנים אל פנים עם נציגי ציבור ונציגי החברה האמונה על הפרויקט. התושבים שיתפו בקושי לעלות ולרדת במדרגות, שהיו מנת חלקם בזמן ההזקות במבצע שומר החומות, תוך שהם מביאים את השמחה הרבה ואת ההתרגשות לקראת מה שעומד לשנות את חייהם ולהפוך אותם לטובים יותר, לבטוחים יותר ולנוחים יותר. ואכן, מדובר על מהפך של ממש שייתן פתרון מלא לתושבים ולמשפחות שחיו בתנאים לא תנאים בבניינים ישנים. בקרוב הם ייהנו מתנאי מגורים מעולים ומסביבה חדשה, אורבנית וירוקה, הכוללת גינות ציבוריות, שבילי אופניים, מוסדות חינוך וציבור, חנויות ובתי קפה במפלס הרחוב, וקרבה לתחבורה ציבורית ולמטרו שיעבור בסמוך לנוחיותם ולנוחות כל תושבי קריית אונו.